כך זה נראה ביום חמישי בנתב"ג. מאות חסידים של הרב יהושעיהו פינטו קיבלו את פניו לאחר שנחת בישראל לביקור של 24 שעות. בניסיון שעוברים. הרב פינטו עד לפני כמה שנים היה דמות רבנית משפיעה מאוד בישראל. פוליטיקאים רבים, אנשי עסקים וטייקונים פקדו את הרב לברכה ולעצה. רוצים לקבל בברכה צדיק יסוד עולם רבנו יהושעיהו פינטו בין הרבנים זרים. באפריל 2015 הורשע הרב פינטו במתן שוחד ובשיבוש הליכי משפט ונידון לשנת מאסר בפועל. לפני כשנתיים עזב הרב את ישראל ועבר לארצות הברית. כעת הרב מדבר על המאבק המשפטי שניהל. סבלנו המון בשנים האחרונות, 10 שנים של איסורים קשים ביותר. 10 שנים, אנחנו לא באים לפתוח ולומר, זה השם, עשו לי, אמרו לי, זה אנחנו משאירים להיסטוריה שתשפוט. לאחר שנים שהרב פינטו הוריד פרופיל ציבורי, נראה שחצרו חוזרת ובגדול. בקבלת פנים שנערכה לכבודו, השתתפו אנשי עסקים, בהם בלט הטייקון אדוארדו אלשטיין, יושב ראש IDB, שישב לצידו של הרב. הכוח זה אנשים מיוחדים שהם כתר ואור והתרה שלנו, כמו רבי אדוארדו הצדיק, שזה כתר והתרה. אם כמה פעמים הגענו עד דכדוכה של נפש, זה רבי אדוארדו. עוד בלט בקבלת פנים, ראש עיריית אשדוד יחיאל אסרי, הנחשב למקורב מאוד לרב פינטו. אנחנו רוצים לברך רבי יחיאל, תדעו צדיקים, רבי יחיאל אסרי, הראש העיר של אשדוד, לפני שהיה ראש העיר, לפני הכל שנים, 22 שנים, הוא היה רופא שלנו. אנחנו לא נשכח אף פעם ליחיאל, זה כל הזמן בנפש שלנו. הרב שנחת לביקור בזק, שיתף בנאומו את חסידיו במצב בריאותו. הבריאות שלנו לא טוב, לא יודעים מתי הקדוש ברוך הוא יקרא לנו למעלה. אמרנו כל עוד יש לנו כוח. שבוע שעבר, ביום שלישי עברנו ניתוח, הורידו לנו כמעט 2 קילו מהגוף של דבר לא טוב שהיה לנו. וביום של הניתוח זה היה אחד הימים הקשים של הכאבים. למרות הקשיים, בשנים האחרונות הקים הרב פינטו עשרות קהילות ברחבי העולם שהולכות בדרכו. וברוך השם, עכשיו בית מדרש לתפארת של שובה ישראל במרוקו, ברוך השם הבית מדרש באשדוד, נחזק אותו ונגדיל אותו, הבית מדרש במנהטן, נגדיל, נשלש, נחזק. אם חשבנו שבעקבות הרשעתו של הרב פינטו תיעלם חצרו, מתברר שקסמו עדיין לא פג, וחצרו רק הולכת וגדלה. נרימה.